לעשות OCR, זיהוי אופטי, התשובה היא שעד ממש לא מזמן, OCR לא היה מספיק טוב. במיוחד לטקסטים שאנחנו מתעסקים איתם, הרבה מהם מלוכדים, הרבה מהם בדפוס של המאה ה-19, לא במדפסת לייזר, ובטקסטים כאלה, במיוחד עם ניקוד, התוצאות הן גרועות מאוד. אפילו בלי ניקוד, OCR רגיל מגיע לבערך 90% דיוק, שזה נשמע הרבה, זה נשמע הרבה, עד שחושבים על זה שזה טעות כל 10 אותיות. זאת אומרת, זה טקסט לא אכיל בעצם. עכשיו, מתברר מניסיוננו שמתנדבי ההגהה שלנו מעדיפים בהרבה להגיע הקלדה אנושית על הטעויות האפשריות בה, מאשר להגיע את הפלט של תוכנת ה-OCR. כי השגיאות של ה-OCR, הלא אנושיות, הן מטומטמות כל כך, באמצע מילה איזה למד מזוהה כספרה 5, או כל מיני כאלה שזה פשוט מעצבן את מתנדב ההגהה, באמת, זה עניין פסיכולוגי. הם מעדיפים להגיע הקלדות אנושיות. עכשיו, יש לנו המשאבים האלה, יש לנו מתנדבים ששמחים להקליד, כי הם גם דרך זה מכירים את הטקסט וכולי. אני רק אגיד בסוגריים שיכולות ה-OCR ממש בשנים האחרונות, בזכות מהפכת ה-Machine Learning, השתכללו מאוד, ובהחלט ייתכן שהיום, עם משאבי חישוב רציניים שאין לנו, אפשר לעשות Machine Learning שיפיק 99.9% דיוק, ואז אולי זה ייראה אחרת. כרגע, כאמור, אין לנו המשאבים הטכניים להפעיל את זה, ולעומת זאת, יש לי שפע מתנדבי הקלדה. אז זה מה שאנחנו עושים.